שמי שרי דיסקינד, ואני אספר את הסיפור שלי. את ממש מוצאת חן בעיניי. ממש חמודה. תהי אשתי. שמואל! אני צריך את הכסף! אני מבקשת בשם הילדים שלי חסד. אל תיקח את המקרר, שישי היום. ואני כל הזמן הזה רק חשבתי לעצמי שאני אישה רעה. תשים אותך בבית משוגעים, שם את צריכה להיות. אבא, אני רוצה שתבוא איתי עכשיו לבית הדין הרבני. רוצה להתגרש? עוברת. תברח! פחדן, תברח! Thank you.